מה סגרת עם שמוליק? תראה לי, מה עשית פה? עשיתי שקשוקות, הוא בא ב-12, הוא אמר, הוא לא... נו, אז מה, אני אחכה לו שעתיים עכשיו? יבוא, אלוהים גדול. אז תעזוב לו אחד עגול, נו. בסדר, נו, קודם כל שיבוא. לא נגמור את זה עד אז, איי. לא, הוא בא ב-12, הוא אמר. יש לו חומרים, עזבתי לו. חכה לו, 12. מה, זה טוב? הוא יבוא מוקדם פעם, נעשה יחד. שלחתי לו אס-אמס, נראה אם הוא יענה. למי? שמוליק. שמתי פה חריף, יש גם חצילים למטה מטוגנים. וואו. מתחת שמתי חצילים מטוגנים. אתה יכול לעזוב לו קצת, לא יקרה לך כלום. לא, זה מנה אישית. אישית זה סיפור אחר. מקובל עליו. רגע, זה אישי.